שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פנקק. המצרכים הם כוס קמח מנופה, 2 ביצים, כוס חלב, כפית סוכר וניל, כפית אבקת אפייה, מעט מאוד מלח וכף שמן. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה את כל המצרכים בקערה ומערבבת היטב שלא יהיו גושים. יש ששמים סודה לשתייה, אני מעדיפה לשים אבקת אפייה. שימו לב, התערובת נוזלית. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית. אני טובלת נייר סופג במעט שמן ומשמנת את המחבת. כשהמחבת מתחמם, אני שמה כחצי כוס מהבלילה במחבת ומטגנת כמה דקות. עד שמלמטה נהיה צבע זהוב יפה. אני הופכת לצד השני ומטגנת גם את הצד השני. מוציאה לצלחת על נייר סופג. אני שוב משמנת את המחבת. אם יש לכם רינג או משהו עגול, מתכתי, שיכול להיות במחבת, תשמנו ותשימו במחבת. אני ממלאה מהבלילה מעט. ככל ששמים יותר מהבלילה, הפנקק יצא יותר עבה. אני מנתקת את הרינג והופכת לצד השני. לאחר כשני פנקק, תנמיכו מעט את האש שהם לא יישרפו. אני ממשיכה להכין פנקק עד שכל הבלילה נגמרת. שימו לב, הפנקק רך וגמיש. אפשר לשים איזה מטבל שרוצים. דבש,
מייפל, שוקולד, חמאה, מה שבא לכם. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.